יש אחד הנקודות הנפלאות שאנחנו רואים בתורתנו הקדושה. כשהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, עלה ברצונו לברוא את העולם, אז בידוע לכולנו, השם יתברך ברא את העולם בשישה, בשביעי נח. ביום השישי ברא לקדוש ברוך הוא את האדם הראשון ואת חווה. ציווה אותם, אותו ציווי ידוע לכולנו על עץ הדעת טוב ורע, לא לאכול מאותו העץ. והגמרא אומרת, הזוהר, שהאדם הראשון וחווה לא יכלו לעמוד בפיתוי הזה שלוש שעות. היה נצרך להם שלוש שעות, היו נכנסים בשבת קודש, וכבר היו מותרים מאותו עץ. אבל כבר בשלוש שעות האלה, בא הנחש, פיתה את חווה, לקחה מהעץ, ואז היא נתנה גם לבעלה, האדם הראשון. ההשתלשלות של הדברים פחות או יותר מוכרת לכולנו. לאחר מכן, כתוב בתורה הקדושה, והתפרו עלי תאנה. ככה התורה מספרת לנו. הקדוש ברוך הוא קורא לאדם הראשון, שואל אותו אייכה. אדם הראשון לא רוצה לענות לבורא עולם. אומר לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, אמין העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול, אכלת? ואז אדם הראשון מאשים את חווה. הוא אומר לו, האישה שנתת לי, עמדי, היא נתנה לי באוכל. על הפסוקים האלו, צדיקות, נפתחו הרבה ספרים. איך אמר, מה טען וכולי. אבל באמת, להבין באמת את העומק של החטא הזה של האדם הראשון, צדיקות, אף אחד לא יודע את העומק, חוץ מאדם אחד. רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, כשיושב בחברת התלמידים הקדושים שלו, בתוך שיעור קבלה, אדם הראשון יורד למטה, ומדבר עם רשב"י הקדוש. ובתוך הדיבורים הללו, הוא מגלה לרבי שמעון מה באמת היה החטא. מה העומק של החטא. מה היה פה? הרי זה לא היה לדעת לאף אחת מאיתנו שבורא עולם מדבר עם אדם הראשון, מבקש ממנו לא לאכול מן העץ, והוא אוכל. אם הציווי היה כזה פשוט, אז באמת זה אומר דרשני. אלא ודאי היה פה דברים אחרים ועמוקים יותר. אבל אנחנו אנשים פשוטים, לנו אין אלא מה שכתבה התורה הקדושה. רק פשוט לדרוש לאדם הראשון ולהבין באמת את העומק, זה לא דבר פשוט. אבל מה אנחנו כן יודעים? מה שאנחנו יודעים שהם תפרו לעצמם עלי תאנה. ועל זה המדרש בא ואומר, מה זה והתפרו עלי תאנה? הרי לפני כן כתוב שהם היו עירומים. היו עירומים ולא התבוששו, לא היה יצאה. חמד שאין יצרה, אז אין עניין של בושה גם. מתי באה הבושה? הבושה הצדיקות הגיעה אחרי שהחטא נכנס. כי לפני כן, הגמרא אומרת שלאדם הראשון, האצבע של היד, או חלק אינטימי בגוף של האדם, היה אותו דבר. כמו שאני לא מתבייש להרים עכשיו את היד, כולם רואים את הכף יד שלי, אותו דבר, כל החלקים האינטימיים של האדם היה אותו דבר. כי לא היה מציאות של רע. אבל ברגע שנכנס עץ הרע מיד, והתפרו עלי תאנה. למה? כתוב, והעדו כי הערומים הם. הם הבינו שהם ערומים. מיד, הם תפרו עלי תאנה. וכתוב במדרש, דבר פלא פלאות. מה זה והתפרו עלי תאנה? אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, תיקן לאדם הראשון ולחווה בגדים. זה פלא פלאות. הדבר הראשון שבעולם עסק בו, אחרי שהקדוש ברוך הוא גמר את כל הבריאה, זה היה לבושים. לבוש, בגדים. בגדים זה הדבר הראשון שבעולם עשה. למי נתן? לאדם הראשון ולחווה. למה? וברחמי המוסר לגלות לנו, שתדעו, אתם וכל כלל עם ישראל, שעיקר התיקון שכל הבריאה כולה הוא בצניעות. לא רק במובן הפשטני שצריך צנוע וכולי, אלא במובן העמוק ביותר.
כל התיקון שכל הבריאה כולו עומד על הנקודה הזאת. וככל שהאדם או ככל שהאישה זוכה להצטנע יותר, בפרט בדורות שלנו, שזה דורות לא פשוטים. אומר הזוהר הקדוש, אין ברכה בעולם שאותה אישה לא מורידה למטה. אין ברכה בעולם שאותה אישה לא תזכה בילדיה. שנאמר, גן נעול אחותי קלה. גן נעול מעיין חתום. אומר רבי אהרון ראטה בשם הזוהר הקדוש, מה זה הגן הזה? נעול, גושפנקה דצניעות, חותם הצניעות. מדוע? כי אנחנו אומרים בספר התהילים, צדיקות, השם צילך על יד ימיניך. מה זה אומר? הקדוש ברוך הוא איתנו זה כמו צל, כמו אני שם את היד עכשיו בצל, אותו דבר בעולם איתנו כמו צל. זה מובן, זה הבנה פשטנית, יותר עמוק. כל מחשב, אנחנו נמצאים פה למטה עכשיו, בדירה, בבית פה, אני אומר דברי תורה, אתם שומעות. למעלה, בדיוק בעולם העליון, יש אותה דמויות. יש נשמה של רב שנמצאת למעלה, ונשמות של בנות ישראל, שהן שומעות את דברי התורה למטה. כל מה שקורה פה למטה, זה העתק, זה היה בדיוק למה שקורה למעלה. אומר הזוהר הקדוש, ברגע שפה למטה, אנחנו זוכים להתקדש, ללכת בדרך השם, אנחנו מסלקים מלמעלה את כל הכוחות הלא טובים. הרי למעלה בשמיים צדיקות, יש כוחות טובים, כוחות לא טובים. ככה בור העולם, ברת העולם. זה כנגד זה עשה אלוקים. הכוחות הלא טובים, מה הם מייצרים? לא עליכם, מחלות, תאונות, מלחמות, מחלוקות, כל הדברים הרעים שאת רואה יום יום בעולם שאנחנו נמצאים בו, זה יורד מהכוחות למעלה הלא טובים. משם זה יורד כלפי מטה. הדברים הטובים שאת שומעת, הבשורות טובות, הישועות, ההצלחות, הרפואות של בני האדם, השירות לאנשים, שלום בית פתאום יש לאדם אחרי כמה שנים טובות, אישה לא היה לילדים 10 שנים, ברוך השם נפקדה, כל הדברים המשמחים את הלב, זה בא מהכוחות הקדושים. ואין לך דבר בעולם שמייצר למעלה את הכוחות הטובים יותר מדרכי הצניעות של האימהות ושל האבות הקדושים. אין. לכן אדם יראה בחוש שכל פעם שאישה, או אפילו גבר, זה לא רק אישה, זוכים להתקדש, זוכים ללכת בדרכי האבות, זוכים להצטנע, מיד מתגלה השפעה חדשה אצל אותו אדם. אישה תראה את זה, שבוע התחזקת במשהו מסוים בצניעות שהיה חסר לך. אולי הצנועה, אבל חסר משהו. חסר משהו בלבוש, בבגד, אני לא יודע מה, בגרביון, אולי באיפור, אולי בכיסוי ראש, אולי בנעליים. הצניעות זה דבר שהוא, יש הרבה נקודות והרבה הלכות. תראי בחוש, איך שקיבלת על עצמך קבלה, אפילו קטנה, מיד את מקבלת השפעה. זה דברים ברורים, וכל אחד יכול לבדוק את זה. וכן הפוך. ברגע שחד שלום, יש זלזול בדבר הזה. בין אם זה אצל גבר, בין אם זה אצל אישה, מיד לא עליכם, כוחות הטומאה נדבקים באותו אדם. והם מסיתים אותו. כמו שהמצוות צדיקות, הווה רץ למצווה קלה כבחבורה, ככה אמרו חז"ל. אדם צריך לרוץ למצווה קטנה, כמו מצווה גדולה. למה? שמצווה גוררת מצווה. והעבירה גוררת עבירה. אין לך גרר יותר חזק של מצוות יותר מהקטע של הקדושה והצניעות. והקדושה והצניעות צדיקות, זה ודאי, באופן הפשטני זה מתחיל בלבוש, אבל זה הרבה יותר עמוק. הדיבור של האישה, הלך החיים שלה, איך המסגרת חיים, קו החשיבה, איך היא רוצה לבנות בית בעם ישראל, מי זה בעלה יהיה, איך הילדים צריכים לגדל ולחנך. ברגע שיש לאישה את המשקל האמיתי של הקדושה, של הצניעות, אז השכל, הדעות, ההשקפה, שזה כל המהות של האדם. מה המהות של האדם? זה המחשבות של האדם. איך הוא חושב, איך הוא מסתכל על הבריאה, זה כל המהות. הכל מתיישר, הכל מתאזן, ומתהפך לאדם סייעתא דשמיא עצומה, עצומה. כמו אותה גמרא ידועה שמספרת לנו לאותה אישה צדקת, שזכתה, מעניין, זה פלא פלאות.
שבעה בנים היו לה. וכל השבעה הבנים הללו, כולם זכו להיות כהנים בבית המקדש. ולא סתם כהנים. אומרת הגמרא, כהנים גדולים. שבע ילדים כהנים גדולים, בלי עין הרע, זה... בסדר, ילד אחד, שתי ילדים, כהן גדול, צדיקות, זה מדרגה הכי גדולה בדור, כן? וכל עם ישראל, תחשבי, תלויים בו, כל ההשפעות של כל העולם כולו, לא רק שלך, כל העולם יורד, ההשפעות הטובות, הכל יורד על ידי תפילה קצרה של כהן גדול בקודש הקודשים. את מה זה כהן גדול? זאתי האישה, זאתי הצדקת כמחית. שבע ילדים, כולם כהנים גדולים. זה, מה תגיד, פעם, אחד פוקס, שתיים מקרה, שלוש, אי אפשר להבין את זה בשכל. והגמרא אומרת שריבותינו הקדושים באותו דור, הם באו לה לבית ורצו לדבר עם האישה הזאת. מי זאת האישה הזאת? תחשבי, בדורות שלפני 2,200 שנה לערך, דורות של צדיקים מסודי עולם, שאנשים תנאים, זה מגדולי התנאים, חורבן בית שני זה 2,000 שנה לערך, הלכו אליה הבית לשאול את האישה, מה את, מי את, מה, מה איך ככה? מאיפה זה בא דבר כזה? והיא אמרה להם סגולה פשוטה. פשוטה אבל חזקה מאוד, מה זה? הדברים הם פשוטים, אבל הם ברומו של עולם. היא אמרה להם, תדעו, כבוד הרבנים, מעולם לא ראו קורות ביתי שערות ראשי. מעולם? מה זאת אומרת מעולם? אנחנו לא מדברים עליו בחוץ, בנות. אנחנו מדברים על הבית. בתוך הבית. מעולם לא ראו קורות ביתי שערות ראשי. שואלים המפרשים, כשאתה, אותה אישה צריכה לחפוף את ראשה, איך אתה חופפת? אומרים המפרשים שהיא הייתה מציעה סדין. מהווה שתי חברות שיציעו סדין מעל ראשה, והייתה חופפת מתחת הסדין. אני לא מבין מה, זה נראה לכאורה קצת לא באיזון של השכל. אישה נמצאת בתוך המקום האינטימי, מקלחת או משהו, מתקלחת, איזה סדין, מה סדין, מה? יש קירות. אבל כמחית הבינה, בדעתה הקדושה והתורה, שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד ממלא כל עלמין. בורא עולם נמצא בכל העולם כולו, בתוך הדומם, צומע, חי, מדבר. השם ממלא כל עלמין ומסובב כל עלמין. היה לה כזה יראת שמיים עצומה, כזה פחד השם, שהיא הבינה שגם כשהיא לבד ואין אף אחד בעולם, בורא עולם רואה אותי. השם יתברך נמצא בקירות הבית, שנמצא בחפצים של הבית, באוויר של העולם. עיני השם משוטטות בכל הארץ. היה לה תובנה עמוקה בזה. היא הבינה עומק דברים. לכן היא ידעה, האישה הצדיקה הזאת, שהדבר שהכי מעניין את הקדוש ברוך הוא בעולמו, זה הנקודה של הצניעות. הנקודה של הגן נעול אחותי קלה. עם ישראל משולים לכרם, אומרת הגמרא, למה? מה הכרם? זה ענבים צדיקות. אי אפשר להרכיב את זה בפרי אחר. כל עץ אפשר לעשות קילה עם הרכבה, אבל את הכרם אי אפשר להרכיב. עם ישראל זה עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. מי שחושב אחרת או חושבת אחרת, אז זה לא יהדות אמיתית, זה רפורמה אחרת, זה רפורמה ביהדות. עם ישראל כל כוחם, הכל בצניעותם וקדושתם. אפילו אותו צורר, אותו בלעם הרשע שאתם מכירות, שבא לקהל את עם ישראל, פרשה לא זאת, הבאה. פרשת בלק. שכר אותו בלק בכסף מלא. הרבה כסף וזהב נתנו, שאנחנו שליחים נכבדים וכו', נתנו את כל הבמה ואת כל הכבוד שבעולם. מה אתה רוצה, רבנו? שמע, זה עם הזה ישראל, אני לא רוצה אותו. אני לא רוצה פה שיעבור דרך המדינה שלי. הקיצר לא רוצה את העם הזה. ואני יודע שכבודו יש לו כוח בכללה, יש לו כוח מאוד בעין הרע. הגמרא אומרת שבלעם היה נקרא שתום העין, היה לו עין אחת, ועין אחת נקורה. היה לו כוח, אומר הזוהר הקדוש, בעין הרע עצום, וכוח השם ישמור בכללה בפה שאי אפשר לתאר ולשער. הוא היה מול, בתומעה, מול משה רבנו בקדושה. ובאמת הגמרא אומרת שהיה לו כוח אדיר, הוא היה מקלל אומה שלמה, שלוש אותיות, קלם, מחסל אותה. הוא שכר אותו בכסף מלא.
והנה הבלעם הזה מנסה כל הפרשה לקהל את עם ישראל, וזה לא הולך. והוא הולך מפה, והוא הולך משם, והוא מקריב 52 קורבנות. אולי נצליח לפתות את הקדוש ברוך הוא, כדי לקהל את העם ישראל, את הבנים שלו. בסוף, שכבר בלק אומר לו בסוף הפרשה, תשמע, שכרתי אותך בכסף מלא אתה. לקוב אויבי, לקחתיך והנה בערך ברכת. תגיד לי מה, אתה רציני? נתתי לך כספים, זהב, הכל, כבוד הכל. במילים שלנו הפשוטות של הרחוב, יצאת אפס, פרש, כלום. זירו. מה, אתה לא מסוגל לעשות כלום? תשמע, אתה יודע מה, תיקח אותי פה לאחד הצוקים, אני אראה אותם מלמעלה, ניתן בהם עין. כתוב שם בפסוק צדיקות, ויש את פניו אל המדבר. רש"י במקום, או הרמב"ן עליו השלום, אחד הראשונים כותב, מה זה ויש את פניו אל המדבר? הוא גם ככה היה במדבר, מה? כל הסיפור הזה, כל המעשה של הקללות שהוא רוצה כאלה, איפה עם ישראל הוא במדבר? מה פתאום ויש את פניו אל המדבר? אומר הרמב"ן שרצה לעורר על עם ישראל את האבון של חטא העגל. אמר, אני אקטרג עליהם עכשיו, אני עורר עליהם את האבון של חטא העגל, ואז יהיה רגע מסוים שבו עולם קצת יכעס, אני אקהל חס ושלום את עם ישראל, ויקרה חס ושלום מכה רצינית, אובדן, חרב, דבר קשה ביותר. אבל זה פלא פלאות צדיקות, שהתורה מגלה לנו את כל האמת, ופה התורה מגלה לך, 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 בת ישראל, התורה מגלה לך מה הדבר הכי חזק בעולם, מה הדבר שיש לו את המשקל הכבד ביותר בעולם להציל אותך ואת כל בני ביתך מכל הזק, רוחני וגשמי. אין יותר חזק מזה. זה בונקר 1,000 מטר מתחת האדמה. שום הזק לא יכול להגיע. כשהוא מסתכל מאותו מדבר על האוהלים של עם ישראל, הוא מסתכל על האוהלים של עם ישראל ונפתח הפה שלו, של הרשע מרושע הזה, והוא אומר, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל, כנחלים ניתיו, כגנות עלי נהר, כארזים מאח השם וכולי, תן שם פסוקים, כל פסוק בסלע, צדיקות. הגמרא מסכת ברכות מבארת לנו את הפסוקים, איזה ברכות היה שם, עצומות. שעד היום אנחנו ניזונים מהברכות האלה. ברכות. בלעם דיבר, כן, כן. בלעם דיבר, אבל זה לא הוא. זה שכינה דיברה. זה בורא עולם. למה? מה היה פה? כי כשהוא הסתכל מאותו צוק, והוא ראה את האוהלים שלכם, בנות צדיקות, הוא ראה איך הפתחים, איך האוהל, כל כולו מלמעלה עד למטה, סגור ומסוגר, אין נכנס ואין יוצא. הפתחים לא מכוונים אחד כנגד השני. אם הבית הזה הפתח פה, אז הבית שממול, הפתח בצד השני. אם פה יש בית לפתח ההוא, אז הבית פה לצד השני. הוא הסתכל אותו רשע מרושע, תמה שבטמאים, ופתאום נצנץ בו רוח הקודש. פעם ראשונה שבא בו נצנוץ של רוח הקודש מצד הקודש. הרי הוא היה דרך הטומאה וחלונות של הטומאה יודע הכל. מה שקורה למעלה, אני מדבר עם אלוקים, עם מלאכים, הכל. דרך הטומאה אבל. פתאום ירד עליו אור עליון והתנוצצה ברוח הקודש. ממה? מראייה. מה הוא ראה? מה הוא ראה מלאכים? הוא ראה את בית המקדש? מה הוא ראה? הוא ראה אוהלים. האוהל הזה, שהוא ראה אותו, זה הספיק. למה? הגמרא אומרת, השכינה שורה בבתי עם ישראל. בית שהוא צנוע, בית שאורחות הבית, הכל בפנים בצניעות, האמא בצניעות, אבא, ילדים, אין כל מיני מכשירים מטומטמים ומטונפים בתוך הבית, לא בכיסים, קצת פלאפון, ולא בבתים, ולא כל מיני פלזמות למיניהם, מבין ימין. בית שהוא טהור, מיד שוכן עליו הענן, צדיקות. מה זה הענן? כתוב על שרה אמנו עליה השלום, שהייתה באוהל של אברהם אבינו. שנאמר, היה שרה אשתך באוהל. כשבאו המלאכים לשאול את אברהם אבינו איפה שרה, אברהם אמר להם, באוהל. אומר המדרש, כל זמן ששרה הייתה באוהל, ענן היה קשור מעל האוהל. צדיקות, מה זה ענן? ענן זה השכינה, צדיקות.
הענן זה הקדוש ברוך הוא. הענן זה השמירה שלכם. ענן זה העושר הגדול ביותר שיש. ענן זה הגן עדן. זה כל ההשפעות הטובות. איפה נמצא? באוהל. למה? כי שרה באוהל. כל אישה, כל בית, שיש בו את הכוח הזה של הצניעות, צדיקות, תדעי, הענן נמצא אצלך בתוך הבית. השכינה נמצאת באוהל. בלעם קיבל קדושה. לכמה רגעים? מהקדושה הזאת, צדיקות, נפתח פיו, רק ברכות הוא מוציא. כגנות עלי נהר. מה זה כגנות עלי נהר, צדיקות? הגמרא אומרת בברכות דף נ"ז עמוד ב'. אומרת הגמרא הקדושה, אישה שחלמה בלילה חלום, והיא ראתה נהר. מה זה אומר? אישה בלילה חלמה על נהר, ראתה נהר. מה זה אומר, צדיקות? זה אומר שאם לא היה שלום בבית, בינך לבין בעלך, אם אין שלום בבית להורים שלך, ואת חלמת נהר, מראים לך מהשמיים, שעכשיו תחיל להיות לכם שלום בבית. נהר, הגמרא אומרת בברכות, זה רמז לשלום. זה הנהר. אבל נהר רומז לעוד דבר. מה הוא? כל אחת מבינה. אני נהר המתאר מכל הכתמים. נהר זה גם טהרה. נהר זה שלום, אבל נהר זה גם טהרה. אומר רבי אהרון רטה הקדוש, למה בנהר יש גם שלום וגם טהרה? יש בתים מסוימים שאנשים, עמי ארצות, זקנים, לא יודעים תורה, אולי יש להם כיפה לי על הראש, אבל הם לא יודעים את הדרך באמת, צריכים ללמוד, צריכים לשמוע דרשות, צריכים ללכת בדרך השם, והם באים הבית, האישה לא בצניעות. האישה עכשיו חל אצלה הידרדרות, לא יודע מה קרה אצלה. היא על הכיסוי ראש, פתאום עשתה אותו חצי. חצי כיסוי ראש. או בואי תשים בנדנה על הראש. ככה הבאה לקוקיות מהצדדים, והשתבח שמו של המלך. בעלה שואל אותה, תגידי לי מה זה? היא אומר לו, תשמע, אני החלטתי, כבד עליי, חם לי, קשה לי, וכו' וכו', ככה זה טוב. מה זה ככה? בתורה אין חצי דבר. התורה זה מושלם, צדיקות, הכל מושלם, תפילה מושלם. תורה מושלם, צריך להיות מושלם, לשאוף לשלמות. אפילו שאנחנו לא מושלמים, גם אני לא מושלם. אבל שואפים לשלמות. נהיה ביניהם ויכוח. היא אומרת, הוא אומר, היא אומרת, הוא אומר. בסוף, היא התעצבנה, אמרה איזה כמה מילים קשות, הוא יצא מהבית, רק לדלת הלך, תעצבן. טוב, שלום בית, נהרס השלום בית, בנות. נו, מה עושים עכשיו? הלך להתייעץ עם אחד החברים שלו. שמע ככה וככה קרה עם האישה וזה, אומר, מה אומר לו החבר? שמע, רבנו, אני לא יודע כלום. אני שמעתי פעם דרשה מהרבנים, אמרו שלום בית, אין לך מעלה יותר גדולה מזאת. אמת או לא? אמת. אני שמעתי מאחד הרבנים שאמר שהכהן הגדול, הכהן בבית המקדש, היה מוחה את השם של הקדוש ברוך הוא על המים, כשהיה משקה את הסוטה, כדי להשכין שלום בין גבר לאישה. אז אם בעולם מוכן מה לעשות? למחוק את מה? את השם שלו על המים כדי להשכין שלום, אז אתה מבין לבד. אמרו לבד, שמע, אבל אשתי חצי כיסוי ראש כבר עף. עוד מעט מוריד הכיסוי ראש. התחתנתי איתה, לא חילוניה, אז לא תגיד איך שהיא מתחזקת. לא יודע מה קורה איתה. אומר לו החבר, בשם הרבנים, תחזור הבית, צדיק, אל תאמר לה כלום, שחרר, הכל בסדר, בעזרת השם, בזכות השלום, תתחזק וגם תהיה צנועה. הוא אומר לו, יישר כוח עצום, חוזר הבית, דופק, בקש ממנה סליחה, מתפייס איתה, והבחורה עם חצי ראש. בסדר, מה לעשות? ובתקווה שזה ישתנה, עובר שבוע, שבועיים, יום אחד הוא בא, הוא רואה אותה גם בלי כיסוי ראש. הוא אומר לה, מה קורה? צדקת. היא קרא לעצמה רבקה, שם שלה זה רבקה, אבל את מבינה את הראש. הרבה וואטסאפים, הרבה סרטונים, הרבה אינסטגרם, הרבה התכתבויות, לאט לאט הופכים להיות גויים, אז מה חשבת? היא נהייתה רבקה, או. הוא בא הבית, חוזר מהעבודה המסכן הזה. מסכן, כל יום יש לו שעה תורה, נלחם עליה, שחית, נלחה ערבית, יהודי טוב. פשוט, אף לה כיסו, מה היא אומרת לו? רק בשבתות. שבתות וימים טובים. ומה?
אפשר היום, תאמין לי, אני כולי קסקסים, מהכיסוי ראש. כולי קסקסים, גם קינים יש לה מהכיסוי ראש. לא יודעת מה לעשות. והוא היהודי המסכן הזה לא יודע מה לעשות, מה לעשות? הוא רוצה להפוך את הבית, הוא לא יודע, הוא רוצה לצעוק, הוא רוצה, לא יודע מה לעשות. מצד שני, מה אמרנו בנות? שלום? שלום בית. נכון או לא? הוא יושם בלילה, הוא חולם נער. קם בבוקר, הוא אומר חלמתי נער, בוא נראה מה זה הפתרון חלומות. פותח, שלום. הוא אומר, וואלה, אני מתנהג טוב בבית. מצד שני, הוא רואה עוד פירוש. טהרה. לא מסתדר לו. שלום או טהרה? טהרה או שלום? הוא אומר לברון, ראתה, אין דבר כזה שלום בית על צניעות. צדיקות. את יודעת למה? שאלי אותי למה? שאלי אותי למה? שאלה חזקה מאוד, אני אענה לך. אני אגיד לך למה. למה? בגלל שכשאין טהרה בבית, אין בית. אז זה יכול להיות שלום בית. תראי, המילה שלום בגימטריה עולה עשיו. תעשי עשיו בגימטריה, שלום אותו גימטריה. למה? יש שלום של הצדיקים, כתוב בספרי הקבלה, ויש שלום של הרשעים. אותו אדם שנמצא בבית ומתיר לבת שלו ולאשתו ולכל העולם ללכת איך שהם רוצות, מחמת השלום, זה שלום דעשיו. אומר הזוהר הקדוש, הבת שלו נהיה מדור לחיצונים. תת מה זה מדור לחיצונים? הבית נהיה בית קיבול, לקבל את כל המשחיתים בתוך הבית. לאט לאט, הסמך מם שולט בבית. הלמד יהוד, אשתו, שולטת על הבית. עוברים שנים, לא דיברתי עכשיו על חצי שנה, 5 שנים. הבא, נפרצים לו העיניים, הוא מסתכל בנשים אחרות. עם הכיפלה, אולי גם עם הזקן הקטן. האישה כבר, והוא החום. היי דני, היי בני, היי מיקי. מה זה, הגדלי נתבלט? אולי התחתנתי איתה לפני 7 שנים, זוכר אותה? הייתה שרה אימנו. נהייתה שרית הספרית, מה קרה לה? זה החיים. אי אפשר לשחק עם הצניעות. אין דבר כזה. כתוב בפסוקים, כגנות עלי נהר. כארזים נטע השם. ארזים זה הבנים שלך. אם הבית שלך יהיה כגנות עלי נהר, אם הבית יהיה טהרה, אנחנו לא עושים שום מציאות של קיצוץ או עיגול פינות בטהרה בשביל השלום. אין דבר כזה. לא אמרתי שאדם צריך להחריב את ביתו, ודאי שלא. אבל אם יש מציאות כזאת, צריך להגיד לאישה, תשמעי צדיקה, אני לא מעביר את זה לסדר היום. אנחנו פה עוצרים, אנחנו מכניסים פה רב הבית. אנחנו צריכים ייעוץ. אני לא מתקדם כך. שום בנים באופן. אין דבר כזה שאישה תיסוג אחורנית בצניעות. למה צדיקות? כי אישה היא עיקר הבית. כי כל בת ישראל כמוכם, גם הרווקות בכם, בעד השם שמזכה אתכם מזיווגים הגונים, ואיתו בזמנו, האישה זה עיקר הבית. כל ההשפעות שיש לגבר בסיבת אשתו. זה לא אני אומר, הגמרא אומרת. אור חיים הקדוש, זכותו לגן מעטרים בעד כל עם ישראל, כותב פרשת ויחי. שהכוח שיש לנשים כשהן מתחזקות הוא פי כמה מאות יותר מן הגברים. אור החיים הקדוש, כן? 350 שנה לערך. אור החיים הבעל שם טוב כל ימי חייו והעריץ אותו ורצה לראות אותו פעם אחת ולא זכה. הבעל שם טוב. כותב אור החיים הקדוש שלפני ביאת משיח צדקנו יהיה מלחמה עקובה מדם. לא דיברתי עכשיו מלחמה גשמית. פיצוצים, לא יודע מה, ערבים, לא מדבר על הדברים האלה. רוחנית. יהיה מלחמה צדיקות בין הטומאה לקודש, מלחמת חורמה, אין לה התחלה ואין לה סוף. מלא אנשים יפלו בדרך. כך כתוב בנביאים וכך כותב אור החיים, כותב רבי איזק מקמרנה, רבי מירי מינו ועליו השלום. כל הצדיקים, רבי נחמן מברסלב, זכות לגן מעדנו, כל הצדיקים כותבים כמעט כולם באותו לשון. תהיה מלחמה עקובה מדם. מה? כוחות הרשע, צדיקות, כוחות הטומאה, ישלטו חזק ביותר, בפרט בארץ. ואנחנו נהיה קומץ קטן, בנות. ויהיה לנו מלחמה אדירה מול הדבר הזה. ואומר אור החיים, ואי אפשר לנצח את המלחמה, הכלל ועיקר, רק על ידי 2 נקודות. אצל הגברים זה עסק התורה.
ואצל הנשים זה הצניעות והקדושה. ומה שאישה אחת עושה, לא עושים 100 גברים. למה? אומר רבי חיים בן עטר, כי שני כוחות טמאים יש למעלה, שנלחמים בנו. אחד, סמך מם הרשע. השני, למד יהודה הרשעה, אשתו. אומר רבי חיים בן עטר, בשם הזוהר, בידוע הוא שאשתו של הסמך מם הרבה יותר חזקה ממנו. הרבה יותר. ולכן, הגבר זה אני, אין לי כוחות להכניע אותה. אבל את האישה, לך יש כוחות יותר ממני. את היחידה שמסוגלת להכניע את למד יהודה הרשעה. גברים לא יכולים. מי יכול? נשים. לכן אומר רבי חיים בן עטר, אישה שהולכת בדרכי האימהות, בצניעות, בקדושה וטהרה, זה הדבר החזק ביותר להביא לנו משיח צדקנו גאולה ברחמים. אין לך דבר בעולם יותר חזק מזה. הצדקניות, הנשים האמיתיות יודעות את זה. לכן הם מסרו נפשם כל ימי חיין על הצניעות. כי הם ידעו את הסוד הזה, בנות. החתם סופר עליו השלום, זכותו דגן בעדכם, בעד כל קדם ישראל, היה רבה של העיר פרשבורג. 150 שנה אחור, היה קודש הקודשים, הלך השם צבאות, מעיין נובע של חוכמה, של תורה אדירה, מפוארת. אין לך היום וגם אז שום חסידות, שום קהילה, שום עדה שלא לומדים את ספריו הקדושים של החתם סופר. זה אור עולם. רבי משה סופר, זכותו תגן בעדנו, אמן. זה מלאך השם. הוא, היה לו כמה בנות, כמה בנים. אחת הבנות שלו קראו לה מרת גיטל. היא הייתה ודאי צדקנית גדולה מאוד מאוד, אבל היא גם הייתה יפה מאוד מאוד. היופי שלה זה היה שם דבר. יום אחד החתם סופר חוזר לביתו, היא הייתה בגיל ה-20. והוא רואה את הבת שלו, גיטל הרבנית, עם ספר תהילים, נחלים, בוכה. הוא שואל אותה, גיטל ביתי, מה יש לך? היא לא עונה. גיטל, מה יש לך? היא אומרת לו, אבא, יש לי בקשה לבקש ממך, אבל אני מתחננת. אני 3 ימים בוכה בתהילים, שאתה תאות לבקשה שלי. אני אבקש, ואבא יאמר כן. הוא אומר לה, מה בפיך, דברי? תראה, אבא. אתה יודע, ברוך השם, זכיתי לאבא גדול כמוך, קדוש עליון וכו'. ברוך השם, אני מתפעל לצנוע, הכל דרך השם. 100 על 100. אבל, אתה יודע, אבא, שהקדוש ברוך הוא זיקני, מתת שמיים, שיש לי יופי מיוחד במינו. הוא אומר, מה רבה יופי שלך? הוא אומר לה, חתם סופר, הרי אני מעיד עלייך שאין צנועה כמוך בכל העיר. תחשבו מה זה צניעות שהיה לה. אמר לו, אבא, אמת הוא. אבל, אף על פי כן, את הפנים שלי רואים. גברים, אנשים, רואים אותי. במקומות אני הולכת, חוזה, רואים אותי. אמר לה, מה תעשי, אמר לה, חתם סופר? שלא ביקש מחשתיכי בשמיים. את על פי כללי ההלכה צנועה 100%. 100% ויותר. כן, אבא, אבל אני מבקשת. מה את רוצה? בבקשה, אבא, תגזור עליי שאני אתכער. איזה אישה בעולם, כל אישה פה יודעת מה זה, הגמרא אומרת בגיטין, שאישה באה לעולם, הדבר שהכי משמח את האישה, נקרא לזה, זה בנים ויופי. ככה הגמרא אומרת. זה לא רע. זה המציאות אצל האישה, צריך שזה יהיה בצניעות, זה הכל. אמא אומרת לאבא שלה, בת 20, בשיא שלה, אבא, בבקשה, הוא לא היה מוכן לשמוע. קם החתם סופר חזר לבית המדרש. אבל בנות, היא לא הרפתה. עבר עוד יום ועוד יום, והוא רואה אותה רק בוכה עם תהילים. אחרי שבוע, הוא קרא לה. אמר לנו, את לא רוצה להניח את הדבר הזה? אמר לו, אבא, אני מתחננת. אמר לה, טוב, ביתי. אם זה רצונך, בואי. הוא שם עליה את היד על הראש. בירך אותה. בזכות התורה שהיא תתכער, אבל כנגד זה הוא אמר, שתאבדי את תואר יופייך, את הוד יופייך, את המאור שיש לך, אני מברך אותך. שיצא לך בן מהרחם הזה, שיעיר את כל העולמות כולו. בתורה,
קדושה מעשים טובים. סיפור אמיתי מובא בספר שחתם סופר. היא הלכה לישון בלילה, קמה בבוקר, התעוותו לה כל הפנים. תראו, זה מפחיד. חתם סופר, כמה הוא גוזר בפה קורא. היא זכתה שנתיים לאחר מכן להכיר תלמיד חכם עצום. היא התחתנה איתו, והביאה לעולם את רבי עקיבא קירצינר זצ"ל, שהיה אחד מהגאונים הגדולים ביותר באירופה ובכל העולם כולו. השם שלו והספרים שלו היו שם דבר בכל העולם. היא זכתה לילד שאיר את כל העולמות. אני שואל שאלה, איך אישה יכולה לבקש דבר כזה? כמה שתהיה צדיקה, לבקש להתקער? מה זאת אומרת? הבורא עולם הביא לך את היופי הזה, מה? ואת הולכת בצניעות, חותמת לא בדץ, אלף בדצים. לא מדובר פה עכשיו בעולם שאנחנו נמצאים. מה העניין? אבל היא הבינה את העומק. הצדקניות יודעות שכל הכוח שלהם זה בקדושתם, בצניעותם. הן יודעות את זה. הן יודעות שהן יכולות לשבר את המלטעות רשע, להחיש את הגאולה, להביא ישועה לעם ישראל, זה הדבר הזה. הם מסרו נפש על זה. כך גם מסופר על הבעל שם טוב, זכותו תגן בעדכם ועד כל עם ישראל, שפעם אחת באחד הנסיעות שלו באונייה, הוא ירד בעיר אינסטנבול. ושם הוא נכנס לאיזה בית מדרש, וישב ועסק בתורה שלוש ימים. אחרי שלוש ימים, באו שני המשבקים של הבעל שם טוב, השמשים. לקחו אותו לאיזה מקום שמצאו ששם הוא יוכל לדור בו לאותה תקופה ולאכול וכו'. וכשהם נכנסו לפתח בית המדרש, היה 12:30 בלילה, ביום השלישי מצאו את הבעל שם טוב מתפלל תפילת עמידה, וידוע שהיה מעריך מאוד בנות בתפילה. טוב, בסדר, מכירים, הרב מעריך, שעתיים יותר מכולם. אבל הפעם הוא העריך הרבה מאוד. חיכו לו עד שעה 2 בלילה, שיגמור ערבית. כשבאו אליו ראו שהבעל שם טוב שלולית. הוא בכה שלולית הבעל שם טוב. נחלים. לא הבין. כבוד הרב, מה קרה? יש גזירה עכשיו מעם ישראל, הרב ככה זהו, יש גזירות. אמר להם, אין שום גזירות. למה ככה הרב בכה? אמר להם, ילחם את האמת. אני חי במג'יבוש, באוקראינה. לקחתם אותי פה לאינסטנבול, נחתתי פה לפני שלוש ימים, ישבתי פה ועסקתי בתורה בבית המדרש הזה, שמונה למעלה מ-300 תלמידי חכמים. ישבתי ועסקתי בתורה, ואני רואה תלמידי חכמים מולי, שמקהים גלגל חמה בקומתם, הגובה שלהם בתורה בנות, הקדושה שלהם, העוצמה שלהם, הבעל שם טוב נחרד. הוא לא האמין. הוא לא הצליח לבלוע שיש דבר כזה באינסטנבול. כזה כוח של תורה, כזה קדושה. ואיזה אנשים, כל אחד ענק שבענקים. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. שלושה ימים אני בבית מדרש הזה. חקרתי ובדקתי בשמיים לבדוק מה זה. וראיתי שכל תלמיד חכם שנמצא בבית המדרש זה נשמה של רבי עקיבא. תלמיד חכם ההוא, נשמה של רבי שמעון בר יוחאי. התלמיד חכם ההוא, נשמה של רבי יוחנן. כולם פה נשמות של תנאים ואמוראים. אני הזדעזעתי, אמרתי, איך הם זכו לזה? אמרתי בבחייה עכשיו בתפילת ערבית מול בורא עולם, אמרתי לו, אבא, תגלה לבעל שם טוב. מה הסוד? גילו לי מהשמיים. האימהות שלהם, הצניעות שלהם, היא ברמה כזו גבוהה, שהם הורידו נשמות של תנאים ואמוראים לעולם. בדורות לפני 300 שנה. ובאמת ידוע הצדיקות שבאינסטנבול, בקושטה, בכל המקום של טורקיה, הרי מלא מחכמי ישראל, כפחה עם פלאג'י, כל הגדולים היו שם. בידוע ששם האנשים, היה להם מין בגד, שהם היו שמות אותו מהראש הוא מתחיל, הוא יורד בצורה כזאת כמו משולש לארץ. כמו אוהל, את רואה אוהל הולך, ראית פעם אוהל הולך? אין בן אדם. דבר כזה בא לך בלילה, אתה מקבל את כאב לב מהפחד. אתה רואה אוהל. יש לי בבית ספר, יש בו תמונות עתיקות. שם התמונה של איזה 15 נשים, שאתה לא רואה כלום. אתה רואה כמו אוהל בצורת משולש, ושם כתוב למטה, אינסטנבול. בכוח הצניעות, איזה ילדים באים מהעולם, משתבח והתעלה שמו. וכן הפוך, צדיקות.
כמה דקירות יש בעוונותינו הרבים, כמה פריצות, כמה מהלכים לא טובים בחוץ, כמה מריבות. ילדים קטנים בני 15 מקבלים 10 שנים כלא. אתה אומרת, מה זה זה? מה הולך פה? כמה עבריינות, אחד רוצח את השני, ילדים בני 18-19, מה אנחנו ערבים? את שואלת את עצמך, בונה, מה זה? ההורים לא חינכו אותו, מאיפה זה בא? מאיפה הוא בא, החיזבאללה הזה? זה יהודי זה? אף אחד לא מאמין. תשמעי צדיקה, זה לא קשור. זה בא מאיפה? זה בא מההולדה של האבא והאימא. האבא חצוף, עז פנים, פגום בברית. האימא חצופה, הלכה כל החיים שלה פה עם חציות מיני, החטיאה את כל העולם כולו. מסיבות מעורבות, ריקודים, בלגן, יענים, כל הזוהמה של העולם הזה. כשהגבר והאישה מתחברים ומביאים ילד, הנשמה שיורדת מלמעלה עם מחסן הנשמות, צדיקה, היא לא נשמה שיורדת בכלל מהנשמות הקדושות והתאורות. יש למעלה מחסן של נשמות. האבא באותו רגע שנמצא עם אשתו באותו סיוב ותינופת, הוא מוריד נשמה מהחיזבאללה, הוא מוריד. זה הנוער שאת רואה בחוץ. יש שורש לכל דבר. זה לא רק חינוך בבית, איך מדברים, יש שורשים לזה. אם האבא הזה עושה תשובה, באימא הזאת, הייתה הולכת בדרך צניעות, בקדושה, בנות, והם היו ביחד, אני אומר לכם, נאמנה, שהוא בעלם ילדים, תאורים, צדיקים, עם מידות מופלאות, חכמים, מצליחים בעסקים, בכל דבר שהם נוגעים הם מצליחים. בכל עניין. למה? הורדת לבן שלך, נשמה קדושה, נשמה תאורה. לכן, הסוד הזה שנקרא צניעות, זה לא דבר פשוט כמו שכולם חושבים בחוץ. תשמע, צריכה להיות צנועה, תשימי כך, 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 וזה יצרה, צריך להילחם וכו'. לא, לא. כל האילן של עם ישראל נמצא על זה. כל האילן של עם ישראל. שרה הייתה באוהל, הגמרא אומרת, נפטרה שרה, פרח הענן, הלך. באה רבקה. כתוב, ויקח יצחק את רבקה, האוהל. איפה? אל שרה אמו. שרה כבר הייתה, נפטרה כבר מהעולם. למה התורה ככה נוקטת? אומר רבי יואל מסתפר, לומר לך, שאיך שיחסה רבקה לאוהל, מיד הענן חזר. כך אותו דבר היה עם רחל ולאה צדיקות. האימהות הקדושות שלנו, זכותם תגן בעדנו, אמן. כמה אנחנו צריכים את הזכות שלהם על כל כלל עם ישראל. זה הכוח שהיה בהם. הצדקות, הקדושה, הטהרה, דרך זה, בנות מגיע שלווה לבית. השמחה בחיים, האור, הנחת, הדברים הטובים ביותר. מאיפה מגיעים? מהנקודה הזאת. לכן, אני חושב בסייעתא דשמיא. בעזרת השם יתברך, אנחנו נמצאים דור לא פשוט, חיים לא פשוטים, יום-יום את שומעת מקרים ודברים קשים. וכל אחת ואחת מאיתנו רוצה את הכי טוב, גם בשבילה וגם בשביל כל כלל עם ישראל. נקבל על עצמנו בסייעתא דשמיא כולנו, גם אנחנו הגברים, כן? בעזרת השם נתחזק בנקודות האלה, בצניעות, בקדושה, ללכת בדרך השם אמיתית, ובעזרת השם יתברך יביא לנו השם יתברך משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. יזכו לברכה, שמחה ונחת וכל הטוב.